אתם ידעתם שאם אתם חוסכים לילדים שלכם להשכלה גבוהה במשך 15 שנים, השנה 16 כולה על חשבון דיסקונט. מצד שני, בשביל להצליח בחיים לא חייבים היום השכלה גבוהה. מספיק סיפור חיים נוגע ללב. וגיטרה. לקוחות דיסקונט חוסכים לילדים במשך 15 שנה, והשנה ה-16 כולה על חשבון דיסקונט. חפשו בגוגל, חיסכון להשכלה גבוהה, או חייגו כוכבית 3004, עד 1,000 שקלים להפקדה חודשית. דיסקונט, זה טוב למשפחה.